על מה יצא יעקב אבינו בוכה? מיד האחים, מיד עשיו. מה זה מיד אחים, מיד עשיו? כמה אחים יש לך? 8? מיד אחי, או שתגיד מיד עשיו. בנו של עולם יש לי שתי בעיות. אחד זה מיד אחי, אני מפחד שהוא יתנהג איתי כמו אח. אוי ואבוי, הוא יתנהג איתי כמו אח, בחיבוק של דוב, אח שלי, אני אוהב אותך, בוא איתי. וגם אני מפחד מהמיד עשיו, מהקטע המפחיד והאכזרי שלו. אחים יקרים, צריך לגלות לכם סוד, שאני אומר אותו שנים, ואני אמשיך לומר אותו שנים. לצערנו הרב, דווקא במיד עשיו, היד הקשה של עשיו, עמדנו בניסיון. עמדנו בכל הדורות. הרביצו לנו, היכו בנו, אם זה יוונים, עוד מעט חנוכה, ממש לפנינו, ממש פחות משבועיים. יום ראשון, בעוד שבועיים, מדליקים כבר נר ראשון. היכו בנו. לא הרשינו לשמור שבת, לא חודש, לא מילג, כלום. ועמדנו כמו גברים. אנשים נהרגו על ימין ועל שמאל, כמו שאומר שם מגילת אנטיוכוס, על מה אתה נהרג? על מה אתה יוצא להרג על ששמרתי את השבת? על מה אתה יוצא להרג על שמלתי את בני? בגאווה היו יוצאים. עמדנו בגאווה. אם זה במדורות האותו דפה, ימח שמה ויאבד זכרם, שונאי ישראל שהיו בכל הגירוש ספרד ובכל האינקוויזיציה הנוראה, ואיפה שלא, זה הרי אי אפשר לתאר. עמדנו כמו גברים. כמו אריות עמדנו, מנשרים קלו מאריות גברו, קפצנו לאש, שמה ישראל אדוני אלו אדוני אחד, שיר הייחוד וקפצנו, לא ראינו בעיניים אף אחד, שמה כן עמדנו נאמנה, חזק עם הבורא, אבל במיד אחי שהוא חבק אותנו, בוא איתי, למד אותך ספרות, למד אתכם גיאוגרפיה, מתמטיקה, אלגברה, למד אתכם מדעים, נעשה ממכם אנשים נאורים, שמה נפלנו. שם נפלנו, הבאנו את התרבות שלהם בתוך ארץ ישראל היום, את כל התרבויות שלהם אלינו, את הטלוויזיה והאינטרנט, ואת כל הזעמה אלינו הביתה, את המלבושים שלהם, את העגילים שלהם, את הקעקועים שלהם, את התזמורת שלהם, את האוכל שלהם. בושה! הבנות הולכות ערומות ברחוב. בושה! נשים, נשים נשואות, אין להם כבוד. לא נשואות, אין להם כבוד, גברים אין להם כבוד, ילדים, נערים, פני זקנים ילבינו, אין כבוד. אני הייתי ילד, מי הם הזלערים ראש לאדם מבוגר? שאלו את המבוגרים ביניכם, מי הם הזלערים ראש? אני מבוגר מדבר איתו, מתחצף. גבר שיהיה, היום? הוא יכול להרביץ לו. הוא יכול להרביץ לו, הוא יכול לרסק אותו. אין מי לדבר בכלל. מי עשה את זה? נדמנו לגויים. גויים אין אצלהם זקן, צעיר, הורגים, חומסים, מה זה משנה, נשואה, לא נשואה, עשיו חוטף יד נשים יד תחת יד בעליהם, מה זה משנה, מה היא? יפה, תביא אותה. מה הנפקמינה עכשיו, נשואה? אנחנו נעשה אותה אלמנה. מה שנייה נוריד את בעלה ותהיה אלמנה שחורה. יש בעיה? אין בעיה יותר מדי. שאין תורה זה חורבן. מזה פחד יעקב אבינו הכי הרבה. הצילני למיד אחי, זה הכי מפחיד. זהו, הוא אמר ראשון, אחי, אחר כך עשיו. מהעשיו אני פחות מפחד. אחי, אוי ואבוי. את זה יעקב אבינו ראה ברוח קודשו, עם ישראל קשה להם לעמוד באחי הזה. חבקים אותנו, אוהבים אותנו, אוי ואבוי לחיבוק דוב הזה. וכשעשיו מנסה לעשות את זה ליעקב, ליעקב הוא מנסה לעשות את זה החוצפן הזה. אחד בא, מנסה להכשיל מישהו אחר, אחד בא, מנסה להכשיל את הרב. הרב, אתה בא לקולוסיאום? תגידו, מה, אתה פגיר, יעני, מה נפק לך, קופשה לגמרי? מה זה, מה, המוח שלך נפל? כבוד הרב, אתה בא איתי לדיסקוטק, יאללה, יש שם שירים, פצצות, כבוד הרב. תבוא, תבוא. מישהו יעשה דבר כזה? עשיו עושה את זה ליעקב. מה הוא אומר לו? אקציג הנע עמך מן העם אשר איתי. בוא נעשה, אתה יודע, מפגשי נוער ערבי ויהודי. יאללה! בוא, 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 התוודעו, יאללה, בוא, נאהב, נחבק. מה יעקב אבינו אומר לו? למה זה אמצע חן בעיני אדוני, תעשה לי טובה. הוא אומר לו, סב, אני אבוא איתך. אומר לו, תעשה לי טובה. אני לא יכול לבוא איתך, אתה הולך מהר, אתם כולכם ג'אברים, תראה, כולך יש לך שם, אלוף עשיו, אלוף עדוף, אלוף במלאק, אלוף עלווה, אלוף שלווה, אלוף חמבה. יש לך מלא אלופים פה, כולם, ילדים רכים, והצון עלות עליי, ודפקו מיום אחד, ומתו כל הצון. סב, לך, לך, אבל אני אחיך, תהיה אח שלי מרחוק, לך.
עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. לך! לך שמה. אני אבוא אליך. מתי? אבוא אל אדוני סעירה. ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרסה, ואני אבוא כבר לעשות לך משפט. מזה יעקב מפחד. רבותי, הפחדים של הצדיקים זה לא הפחדים שלנו. הם לא פחדו מאויבים. הם פחדו מעורבים שעורבים לנפשותנו. שגדול המחטיאו יותר מן ההורגו, וממילא כשיהיה חטאים חס ושלום, יש חס ושלום בעיות ומחלות וצרות ורדיפות ושמד ומה לא. אם עומדים איתנים על התורה, רבותיי, אף אחד לא יכול עלינו, אף אחד.